يا حدا شي مت كيفك. خل المعزينين الكريم، خل الصوفين الكريم، השומעים דרך הלוויין ברחבי הארץ ובעולם, שיכולים לשמוע עכשיו, שישמעו מחר, שבוע טוב ומבורך. כל הדברים שאנחנו מדברים הערב, זה הכל ודאי, זה מורנו ורבנו, הוא בעצם, הוא המדבר. כי פי המדבר עליכם, מורנו ורבנו מרן, זכר צדיק וקדוש לברכה, היום הוא מדבר, הוא מדבר. אני חשבתי הרבה מה לדבר, מה לא לדבר. אמרתי, מה מרן רוצה שאני אדבר? נדבר את מה שמרן. ולכן, דבר עצום, גדול מאוד, לזכור את דברי מורנו ורבנו, זכר צדיק וקדוש לברכה, 11 שנה עבר, אבל אנחנו חושבים שזה לפני שבועיים, שלוש, חודש, ככה. ככה אנחנו חושבים. עד כדי כך. אבל כל אחד ואחד מאיתנו, בלי ספק, בעזרת השם יתברך, אני לא יודע, אולי, מה? אני, אולי כפתור. לא, כפתור מודלק. מודלק, כפתור מודלק. אני לא, לא נגעתי בזה. אלה תולדות נוח. מה עם התולדות של נוח? קרא אותם שמות, שהשמות הללו הם בעצם מביעות דברים, את שם, את חם ואת יפת. מה שמות הללו? שם חם, שם חם, קר, יפה, מה שמות הללו? באים רבותינו ואומרים לנו מה רצה נוח, איך הוא הגיע בשביל לעמול ולהיות צדיק תמים היה בדורותיו. אז כל הזמן היה לו את שלושת הדברים הללו. את שם. טוב שם משמן טוב. להיזהר מאוד מאוד לא לקלקל את השם שלך. שהשם יהיה כל הזמן בכבוד, ביראה, באישיות. תשמור על השם הטוב שלך, שחלב חס, לא יימצא בו רבב. ונוח שמר על הדבר. חם, חם, כשבן אדם יכול לעשות מצווה ועושה את המצווה, באיזה אופן אתה עושה את המצווה? אם אתה עושה אותה כדי לצאת ידי חובתך, לצאת ידי חובה, כן, קיימתי את המצווה, כן, ברכת ברכת המזון, כן, ברכתי. כן, ברכתי. או שאתה מצפה, יש לך זכות שזכית לקיים את מצוות השם, זה בעצם חום, חם. חם ליבי, דוד המלך אומר, חם ליבי בקרבי בהגיגי תבער אש. כשהיינו שומעים את מרן, זכר צדיק וקדוש לברכה, היה להט, להט החרב המתהפכת. הוא היה מדבר בחום כזה, בהתלהבות, אפילו שקולו לא היה, אבל היה מדבר בהתלהבות. וכל הזמן, חום, חם ליבי, דוד המלך אומר, חם ליבי בקרבי, בהגיגי, תבער אש, בוער באש. יש, היה פעם איזה אדמור אחד, שהיה אדמור מסטרסליק, קדוש, היה אומרים עליו שעבר אלף פעמים ללמוד הלכות נידה, הלכות טהרה, ממש קדוש, משהו, קדושה עילאית, והיה מתפלל ממש להבות אש,
היה מתפלל. אז הוא, היו אנשים שרצו לראות, לחזות את המחזה הנפלא הזה. והיה איזה אדם אחד שבא ביום שישי, רצה להיות בשבת כבר, והוא ראה טרף ככה. אז הוא צריך, יש לו כסף, הביא איתו את הכסף שלו, אז הוא רוצה לשמור את הכסף. אז הוא הלך לרבנית, אמר רבנית, ודאי תשמור לו את הכסף, ומוצאי שבת כשהוא יבוא תיתן לו בחזרה את הכסף. הוא נתן לרבנית את הפיקדון, את הכסף שלו. אמר לה מוצא שבת, אמר לו, מוצא שבת, תבוא, שמך ככה, אתה שומע את השם שלך, בסדר, נתן לך את הזה. באמצע, שאל את הרבנית, מה הרב כל כך בוער? כל כך, באיזה התלהבות, באיזה, למה הרב כל כך? אפשר גם להתפלל ככה. וזה למה כל כך מתפלל כל כך בהתלהבות כזאת? מה זה? בוא. הרבנית אמרה לו, טוב, הוא חם למצוות, חם למצווה. אבל היא רצתה ללמד אותו לקח, הרבנית. מוצאי שבת, הוא בא אליה לקבל את החבילה של הכסף שלו. והרבנית עשתה את עצמה, איזה כסף, מה כסף? הרבנית, הכסף, הרבנית, פתאום התחיל להתלהב, הרבנית, הכסף שלי. מה אתה כל כך מתלהב? מה זה כסף שלי? זה כסף? כן, אמרה לו, אל תדאג. אבל אתה רואה, אתה שואל אותי, מה הרב מתלהב? הרב מתלהב על התפילה. הרב מתלהב על התורה. אתה מתלהב על הכסף. אתה רואה איך שהתלהבת. איזה התלהבות התחלת להתלהב, עוד מעט ממש הבית מתחיל להסתעסע. מה, התחלת לבכות ולצעוק, הכסף, מה? כן, הרם מתלהב על התורה, הרם מתלהב על התפילה, הרם מתלהב לברך את הברכה. נוח רצה להזכיר לעצמו, קרא לילדים שלו שם, שם טוב, חם, לעשות את המצוות בחום, להתלהב לעבודת הבורא יתברך, יפת, יפת, זה אלי וענווהו, אלוהי אבי וארומנו, אתה עושה מצווה, תעשה אותה נאה, תעשה אותה, תלך תקנה, אתה צריך לקנות אתרוג, מה אתרוג, כולם קשרים, כולם אמרו שכל האתרוגים מצוינים, טובים. כמה? כן, 50, 40, 30, 40 שקל, 50. יש לולב, יש, כולם קשרים, לולבים, כולם ברוך השם קשרים. אז זה 10 שקלים, זה יש, יש כאלה. לא. תעשה את המצווה בהתלהבות, אבל תעשה אותה גם זה אלי וענווהו. התנהל לפניו במצוות. יפת. יפת, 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 אלוהים לי יפת, וישכון בעולי שם. לעשות את המצווה יפה. אתה קונה תפילין, אתה יכול לקנות תפילין. כשר, תפילין כשרות. אבל, פשוטות, איזה סופר, יראה שמיים, אבל מי יודע, אולי גם יראה הארץ גם כן, מי יודע. היו סופרים כאלה שהשם ירחם. היו סופרים כאלה שברמינן, בשעה שהם כותבים את הכתיבה של הזה, הם שומעים רדיו. שומעים רדיו בחדשות. אחד כתב, פתאום, בספר תורה, מצאו איזו מילה, לא מובן, אין לה שום קשר. אין לה שום קשר. אחרי חקירה, הסופר, הוא שמע בחדשות משהו, אז הוא עד כדי כך, הוא כתב את המילה של החדשות. עד כדי כך. כתב את זה בספר תורה. והמשיך. משהו נורא והיום. סופר, יראה שמיים, אבל גם יראה הארץ, גם כן.
כן, בעמודות הרבים. יראת שמיים, יפתי לו, אתה קונה ספר תורה, מהודה, תפילין, מהודרות, אל תגיד זה כשר, תחפש, תחתת מי סופר, יראת השם מיוצרו, שאלת עליו, ברוך השם, ואז תוכל באמת, אוי. כן. וזה בעצם השמות שקרא נוח את הבנים שלו. והעיקר רבותיי, מה אדם מתאמץ בשביל המצווה? יש פה דבר, כתוב שנוח, ויחל נוח מסכן אחרי שהוא יצא, חשב שכבר גמר, נגמר הכל, זה טוב, זהו, נגמר. נגמר ההתאמצות. שיתאמץ כל הזמן, יישאר נגד כולם, כולם בתועבות, כולם בעבודות זרות, כולם בחמאס, חמאס ניקים, כולם, ואוי ברוך השם, טוב, נמחק הכל, וימח השם את כל היקום, אין לו עכשיו לנוח כבר עם מי להתקוטט, עם מי לעמוד נגד, לעמוד איתן על כל דבר. הוא חשב שכבר, הגיע הזמן שכבר, אוי, כבר אפשר לנוח. אוי, מה כתוב? כשהוא יצא מן התיבה, ויחל נוח, איש האדמה, בוא נשתול איזה שתיל, בוא זה... מה רבותינו אומרים? ויחל נוח, התחלל, נהיה חולין, איפה הקדושה שלך? איפה? גמרת את כל הזה? לפעמים, אדם עולה, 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 באמת, במעלות. לפעמים, אחרי כיפור, ממש, עם שיא ההתלהבות, תלך, תבדוק את הסוכה, תראה, תברך ברכת המזון בעומק הלב. אין לו זמן, זה כבר חושב קצת ליהנות, כבר אפשר, אפשר כבר. למה? הוא אומר, אולי כבר יש לעשות איזו הפסקה מכל הזמן להיות במתח, מתח של ימים הנוראים. אז יש ירידה. יש ירידה של האדם. נוח אחרי כל המתח הזה, 120 שנה של הכנת התיבה, וכל הזמן לראות מה יהיה, יהיה. כתוב שמה, ויבוא נוח מפני מאה בבול. מה זה? רשי על המקום מביא. נוח מאמין ואינו מאמין. מצד אחד מאמין, מצד שני, אולי השם יחזור בו. אולי לא יביא את המבול. מאמין ולא מאמין. אבל נגמר. שנה שלמה בתוך התיבה, יצאה מן התיבה, עכשיו אין לי כבר, אין לו את העבודה לעמוד על כל דבר. יאכלנו עכשיו אפשר ללכת לשתול שתילים, לעשות קצת משהו, אבל מה תשתול? מה תלך לשתול? לקח איחור של ענבים, תיקח, ודאי הכניס נוח, כל מיני פירות, ירקות, חיטה, תזרח חיטה. רבותינו אומרים שהשם כשיצא נוח, בירך אותו כל הברכות, שמה שהוא יעשה, הוא יצליח. אבל מה הוא עשה? מה נוח עשה? התחיל ביין. אמר לו הקדוש ברוך הוא, ניסים ונפלאות. מיד שהוא שתל, צמח, יצאו כבר ענבים ענקיים גדולים, וישר המקום לקח אותם וסחט אותם, מריח, ריח טוב, ריח של יין, לא ריח של מיץ ענבים, ריח של יין. ושתה וישגר ויתגל בתוך העולו. התגלה. והשם מרחם, מה עשה לו? חם, חם בנו כנען, בנו הקטן. והבנים שלו צריכים לראות אותו במצב הזה. קדוש, איש צדיק, תמים, היה בדורותיו, את האלוהים איתו הולך נוח. אבל זה מספיק המתח הזה. עכשיו אני כבר לא, להישאר כל החיים.
מי שראה את מרן, תדעו לכם, עד דקותיו האחרונות, עד דקותיו האחרונות של מרן, כל הזמן במתח של קדושה, של טהרה, של לימוד תורה, של ללמד, של זכות את הרבים. בית חולים, מרן, עבר ניתוח, היה בית חולים. אתם בראש שנה, חולה, ראש שנה כמה ימים. נשאר בבית חולים, היה חייב להישאר בבית חולים. מה עשה מרן? אמרו לו שהרב, אם יכול להגיד קצת כמה מילים לפני תקיעת שופר. אתם יודעים מה זה? אדם אחרי ניתוח, זה מנפילה שהוא נפל מרן. אתם יודעים מה? מרן דרש 40 דקות. דרש מרן. דרשה כזאת, אומרים שמה אלה הרבנים של הבית חולים וזה, לא שמענו מימינו. באיזה התלהבות. באיזה התלהבות מרן דרש את הדרשה. ממש כאילו לא חולה לו כלום. להישאר, לא להוריד את המתח לעולם, אלא כל הזמן בתמרון, מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו. כל הזמן להישאר בקדושה שלך. אל תרד. נוח, חשב, נגמר הכל. עכשיו אין כבר עם מי להתקוטט, עם עבודי עבודה זרה, עם כל מיני חמאסניקים. עכשיו, שקט. עכשיו אני יכול להיות רגוע. עכשיו אני יכול לשתות קצת יין, לבקחת, להיות בראש. להיות בראש. שם מרחם. וזה מה שקרה לנוח. ויחל נוח. התחלל. ירד מקדושתו. גדול הנאמר באברהם אבינו יותר ממה שנאמר בנוח. דאילו בנוח מה כתוב? את האלוהים התהלך נוח. ואברהם אבינו מה כתוב? התהלך לפניי ויהיה תמים ותנה בריתי ביני וביניך. אצל אברהם אבינו הוא הלך כל הזמן לפני הקדוש ברוך הוא. עוד לפני שהקדוש ברוך הוא יגיד לו אפילו משהו, כבר הלך. הרח בריצה, הלך, היה מוכן להיכנס לתוך כבשן האש, בשביל השם יתברך. ויצאו מורכזדים, הכל ברמז, התורה עשתה את זה ברמז. ויצאו מורכזדים, מאורפל, אורפל כתוב שמה, מה זה אורפל? איפה שהפיל אותו נמרוד בתוך כבשן האש, נשאר כל הזמן, וכך נשאר אברהם אבינו. וילכו יחדיו בעקדה, בעשיית הברית, הכל. אברהם הבינו, כל, לא הוריד את המתח לרגע. אין דבר כזה, גמרתי. אסור לאדם לחשוב, רגע אחד, אני גמרתי. חס ושלום. זה מרן היה. כל הזמן בעלייה, בעלייה. לדעת מה זה זכות הרבים, אתם רואים, הספר הזה, זה ביומר אברהם. הספר הזה, אני דרשתי פעם בצ'רמוקלי, ברחוב מחנה יהודה, בצרחוב בצלל, במחנה יהודה, שם בית כנסת. הזמינו לי, ביקשו שנעשה פשיטה שם, ביום חמישי. עשינו פשיטה רצינית, ממש, באו כל הג'מעות, כל החבר'ה, כל הזה. קיצו, מי בא? הגאון, הצדיק רבי אברהם פטל, חמיב של מרן. הוא היה בא ישב ושמע. אחרי זה שגמרתי, אמר תבוא אליי הביתה, אני נותן לך ספר שלי שאני חיברתי. אני, ספר שלי. והלכתי אליו הביתה, וזה הספר שקיבלתי מהצדיק רבי אברהם פטל. איזה ספר זה? תתפלו לשמוע. ספר ויומר אברהם, כולו, כך שמעתי מפי חתני הגאון, כך שמעתי. כל הספר כולו, מרן, זכר צדיק וקדוש לברכה, חיבר אותו, כל הספר. אבל רצה לכבד את חמיב, אמר תכתוב על השם שלך את הספר, ואחר כך תכתוב שאר הספרים, תכתוב אותם. ואומר אברהם חלק, זה כבר לא הספר. אז זה כבר, ודאי, כמובן חס ושלום, צדיק ודוג, כל מיני, אבל זה מרן.
زي ما انت روي فوت بالبولي ما ترويت جونو ترويت كل جدول اشكناز رب جوني هولان بسكيم ترويت بالسفر هذا كيف سمعت في از السفر هذا قلت اني ابو بقيت لكم ما مران רוצה שנדבר יש بو اكدמה יש اكدמה של הרב המחבר יש اكدמה של מרן האורך הקדמת האורך והמגיע. מרן כותב על עצמו, האורך והמגיע. אז הוא כותב כאן מרן, משהו. רבותיי, והנה ידועים דברי רבותינו, כל מי שיש בידו הלכות ואין בידו מדרש, לא טעם, טעם של יראת חטא. כל מי שיש בו מדרש ואין בו הלכות, לא טעם, טעם חוכמה. וממשיך מרן ואומר, לשעבר הייתה פרוטה מצויה, והיה אדם מתאווה לשמוע דבר משנה, הלכה ותלמוד. עכשיו שאין הפרוטה מצויה, מביא מדרש רבה, ביותר שהם חולים מן השעבוד, אין מבקשים לשמוע אלא דברי ברכות וניחומים, מדרש ואגדה. וידוע מה שהפליגו בזוהר הקדוש, המזכת הרבים, ובפרט בזמן הזה דור החופש והדור דמוקרטיה, קרי דמוקרטיה, מרן כותב, שצריך לדבר אך ורק במתק שפתיים, במענה רך, ומעשה קטן מאוד בעסק התורה והמצוות בדורות הללו, שקול כנגד כמה מצוות גדולות שזה בדורות ההם. ולכן עינינו הרואות כי הבעלי בתים המתחברים לתלמידי חכמים הנה הינם שלומי אמוני ישראל המחנכים ביניהם לתורה, למצוות, בישיבות. רבותיי, אני מספר לכם דברים אישיים. אחרי נישואי, למדתי בישיבה, ברוך השם, ישיבות אשכנזיות, כל הזמן למדתי, רק בישיבות אשכנזיות. כן, ברוך השם, קיבלנו תורה, הכל מוסר, גדולי המוסר. ואחר כך, אחרי הנישואין, אז ברוך השם זיכני בורא עולם שקיבלתי אישה מהמייסד של השיעור של הבעלי בתים של מרן, זה מורחמי עליו השלום רבי שמואל זכאי. הוא המייסד של השיעור של הוא ייסד את השיעור, שיעור תורה של הערב שמרן רצה, כי הוא היה דבוק בו, נשמתו וחייו זה מרן. אצלו אין שום דבר, חוץ מרן, זה רק מרן. ואחרי זה, אז הרבנית היה לה כתבים שהיא כתבה את הדרשות של מרן, כל הדרשות של ליל שבת, והתחלתי להסתכל. אמרתי, יופי, מה? אמרה, תלך, יש את השיעור של מרן. אני אברך ישיבה, יש לי חברותות, לומד עיון, לומד עמקות, מה? אז לבעלי בתים אמרה תלך פעם, תלך פעם. הלכתי פעם, כל השיעור רבי עקיבא איגר חתם סופר שואל ומשיב, גרא שאלות תשובות של כל העולם. מה זה? בתוך שיעור של בעלי בתים עובדים כולם, איזה שיעור, וואי. ואני כותב ומסתכל, זה אמת? זה ככה מדבר לבעלי בתים? באתי, אמרתי אולי זה השיעור מיוחד, נראה מחר. באתי מחר, וואי, מה זה? שוט הרמב״ם, בעריף לא פסקה, פלפולים, ואיזה יופי, אמרתי, וואי, איזה יופי. ממש, זה דברים נפלאים. התחלתי לבוא לשיעור יום יום. אני אומר לכם, רבותיי, אי אפשר לתאר מה קיבלנו ממורינו ורבינו. וזה שיעור לפני בעלי בתים שהם סיידים, רצפים, נגרים, תכשיטנים, כל מיני, כולם היו באים, אופים, בעלי מאפיות, היו באים כולם, ויושבים, שומעים שיעור תורה, שעה, שעה ועשר דקות של מורינו ורבינו. מה קרה עם אותם בעלי בתים? מה קרה איתם? כולם נעשו בעלי הלכה. קודם כל ידענים. היה בחינה.
هي بوحين بام بحودش حوتشايم هي بوحين بديو تجدو ما لخوت كن هي تقيم لحزور بمشنا بروا تفزيم تمشنا في ما رأيتي كل היום ראשי הכוללים, ראשי הישיבות, דיינים, רבנים, מורי הוראות, אלה הבנים של אותם תלמידים שישבו, אותם בעלי בתים. ביניהם הפכו להיות המורי הוראות של הדור. הם המשיכו את הכל. וזה מרן. איזה הוא חכם, הרואה את הנולד. הוא ראה את הנולד, מה שיצא מזה. וזה... אני רוצה לספר דבר, היום שמעתי את זה. דיין, מופלג בתורה. והוא מספר לי היום סיפור, שכשבאו מפרס, איזו קבוצה של בחורים פרסיים ברחו מפרס לפני 25-30 שנה, ברחו מפרס. אז עשו להם אולפן, הם לא ידעו עברית. עשו להם אולפן בסנדריה, אולפן. הזמינו את מרן, האנשים העושים את האולפן, הזמינו את מרן, שיבוא מרן לדרוש לפרסים, לבחורים הפרסים. הוא מספר לי, כמה היו בשיעור של מרן, אני רוצה לדעת, 500, 400, 300, שבעה בחורים. מרן עומד, ומדבר שעה שלמה, שעה שלמה, והם לא מבינים, הם מבינים, זאת אומרת, מתרגמים להם כמה שעה שלמה מרן עומד, איזה ריבונו של עולם, זיכוי, אבל מה צמח מזה? דיין עצום, מתוך 300 דיינים אולי יותר שנבחנו, הוא הדיין הכי, אין, משהו, בקי בכל הדבר. זה צמח. אומר, ראיתי את הרב, את מרן, איך הוא באיזו התלהבות מדבר את הדברי תורה, זה נתן לי להתחבר לתורה. הוא התחבר לתורה, הוא בא לישיבה ולמד, וזה עלה ונתעלה במעלות גבוהות מאוד מאוד מאוד. גאון. וגם הבנים שלו גאונים, אולי אפילו יותר. עד כדי דיינים וזה הכל. כל זה ממה? מדרשה של מרן שדיבר בלהט על לימוד התורה, על קיום המצוות. זיכוי רבים. איזה הוא חכם הרואה את הנולד. סיפור אחד. סיפור שני. היום אני מדבר עכשיו מהמאפייה, עכשיו הוציאו את זה. תרי. אחרי התפילה, אז תלוו אליי. מספר אחד. תשמע. איזה אישה אחת. אשתו של אברך מלמדת בית ספר חילוני. בבית ספר חילוני הזו, היא מלמדת את הבנות חילוניות, אבל קצת, יש ביניהם קצת מסורתיות. אז היא דיברה איתם סתם שלא יכתבו בשבת, שבשבת לא יכתבו. הן לומדות תלמידות שלה שלא יכתבו בשבת. מה, למה, כמה איזה בחורה אחת, ילדה אחת, מה פתאום, למה אסום, אני כותבת בשבת. מה זאת אומרת, למה? אז היא תחילה לדבר איתה, מה אתם, אין לכם קצת מסורתיות? לא, אנחנו, הם לא שומרים בכלל. אבל מה? תתפלו לשמוע. שבת אחת בשנה, הם שומרים אותה. שבת של מרן. שומעים? שבת של מרן, שלפני הפטירה, הם שומעים. למה? הם שומעים. לא מדליקים חשמל, לא נוסעים, לא מדליקים אש, לא זה... שבת של מרן, אנחנו, זה הרב עובדיה יוסף, הצדיק מורין ורבנו, זה את השבת הזאת אנחנו שומרים. תראו, אני מספר לכם דבר, משהו. בין המיליון ויותר ממיליון שהגיעו להלוויה של מרן, הגיעו כל מיני אנשים. אז היה מישהו שהביא איזה סכין, מספריים, בשביל שיוכלו לעשות קריעה. כל אחד ואחד יבצע את הקריעה. והנה, היה אחד שעושה להם את הקריעה, מכיר, הוא אומר, בא איזה אחד, מכנסי ג'ינס, חולצה ככה, זה כולם כותמת עם צבעים, צבע של סיידות. ימים על ימים,
אני ברוך הבא רבן, אני אגיד כמה מילים ומי אתה אומר? חמושה חמושה, יא בסדר, אני אדבר. על מרן, ודאי, רק על מרן. ברשות מרן ראשון לציון, שיחיה לאורך ימים טובים בבריאות והצלחה, להמשיך ולהזריח את אור התורה והקדושה בהמשכיות של מורנו ורבנו מרן, זכר צדיק וקדוש לברכה, שאנחנו זוכים. אספר לכם דבר אחד, לפני כבוד מרן ראשון לציון. קודם כל אני חייב להודות להודות בתודה. ביקשתי ממרן, מהצדיק, דניאל שלכם? הלו, בדניאל, מה לך? מה לך? עכשיו תראו בדניאל שלכם. טוב, כן צדיקים, ברוך הבא וגברה הבא, הגאון ראש ישיבת פרס יוסף, מורן ורבנו, הגאון רבי משה, צדקה שיהיה לאורכם טובים. ברשות כבוד הרב, אני מספר משהו. קודם כל, אני מודה לכבוד הרב, שיחיה מרן של ציון, שלפני 40 שנה ויותר, אולי יותר, 45 שנה, ביקשתי ממנו, הוא היה בא לבית של מורחמי, הוא היה ידיד נפש של גיסי היקר, הרבי אהרון זכאי, הגאון, ראש שיבת יורם טוב. ביקשתי ממנו, היה בא, אז היינו מדברים, אמרתי לו, רבי צחוק, תביא לנו קצת, איזה, קצת, יש איזה עלים לתרופה, משהו, מה אתה רוצה? אמרתי לו, זה דרשות של מרן, מה כתב? תבין, הרב שיחיה צילם לי כמה, המון, המון, המון דפים, המון דפים של דרשות. עכשיו כבר מהביאו אותם כל ברמה, הביאו את זה בסוף הספר, שמע דרשות. אבל זה דרשות שנמצאות אצלי בכתיבה של ידו של מרן, צילומים שהרב הביא לי, ומאוד מאוד עזרו לדרשות שהייתי, ברוך השם, הולך ודורש. אני אומר לכם מילה אחת. אז נגעתי. היה הגאון האדמור מרוז'ין, רבי ישראל מרוז'ין. זה סיפור שמרן תמיד רגיל היה לספר אותו. מלאך אלוקים, היו קוראים, ממש הוא היה, גם בעיני הגויים, הוא היה נחשב משהו גבוה מאוד. הגויים, היה גם בעשירות גדולה, אז, וגם היה בפיקחות נוראית, שהפיקחות שלו, של הגאון הזה, אדמור בישראל מרוז'י. היה לו איזה חסיד, שהיה אומר כל פעם בבית, הרב שלנו מלאך, מלאך אלוקים, מלאך, מלאך. היה לו ילד בגיל 4-5-6 שנים, כל הזמן, אני רוצה לראות מלאך, אני רוצה לראות מלאך. אז פעם, כשהיה צריך ללכת, אבא שלו, אז ביקש, התחנן, בחש שיקח אותו, לקח אותו. כשבל נכנסו לקבל ברכה בחדר של האדמור, רבי ישראל מרוז'ין, אז הילד צועק לאבא שלו, אבא, איפה המלאך? אין לו כנפיים. אמרת לי מלאך, כנפיים, למלאך יש כנפיים, אין לו כנפיים. אז שישתיק אותו, אמר לו האדמור, אל תשתיק אותו. לא, בוא בני. הוא שאל אותך שאלה טובה, איפה הכנפיים שלי? אני רוצה לי, איפה הכנף? פתח דלת מאחוריו, ישבו שישה צדיקים בניו,
ישבו ועמלו בתורה. אמר לו, בני, זה הכנפיים שלי. אתה רואה? רק אני שם אותם פה. עכשיו, מרן, מלאך אלוקים, בתוכנו היה. אבל נשאר. כנפיו סוחות עלינו. בניו הצדיקים, חתניו הצדיקים, גאונים, גאוני עולם, פסקנים, דרשנים, מזכי הרבים. הגאון הראשון לציון, רבי יצחק, מפיץ, מזריח את אור התורה בכל העולם. הגאון, רבי דוד, מפיץ בספרים, בספריהם, הם נפקעים כולם, ילקוט יוסף, הלכה ברורה. אתה רואה, ברוך השם, עם ישראל קיבלו, וגם כן, הגאון רבי יעקב זצ"ל, בנו, שיבדל לחיים ארוכים, רבי אברהם, רבי משה, כולם צדיקים ועושים למען עם ישראל. וגם החתנים מן המניין, הרב אבוטבול, הרב עזרא בר שלום, הגאון, הרב צ'יקוטאי, כולם זכי הרבים. זה הכנפיים של מרן. הכנפיים של מרן נשארות סוחות על עם ישראל, וימשיכו לסחוף על עם ישראל. ובריאות והצלחה. ואנחנו שמחים שברוך השם תורתו והנהגותיו של מורינו ורבינו ממשיכים ומחלחלים בתוך כלל ישראל, ומביאים רבים מעמי הארץ מתייעדים, כי נפל פחד השם, פחד של מרן עליהם. זכותו תגן בעדינו, בעד כל ישראל אחינו. בבריאות אנחנו מברכים את כבוד מורנו מרן הראשון לציון, שיחיה לאורך ימים טובים בבריאות, ימשיך להזריח את אור התורה וההלכה בכל כלל ישראל. אמן ואמן. פשוט הרב ראשון לציון, הבנים שהם עליהם יחיו. הערב התאספנו לכבודו של רבנו הגדול, הגאון רבי עובדיה עליו השלום. מנהג ישראל הוא שבהשכבתי דרבה בזמן היורצייט יושבים ודורשים על הרב. מה העניין הזה? רבותינו אומרים, בגמרא מובא, שאמר לו, אחים נא בהספדי דעתם קאים נא. אתה בהספד, תעשה חימום. דעתם קאים נא. מה דעתם קאים נא? שיפחד ממנו? לא, פרשים דעתם כאימנה, שאדם בעולם הזה הוא עושה נחת רוח לבורא בתורה שלו, בזיכוי הרבים שלו, בכל המצוות שהוא עושה. אבל כשיגיע ליום הפטירה, שמה אתם כאימנה, הוא לא יכול לעשות עוד כלום. גם המצוות שהוא עושה, אין במתים חופשי. פה יש לנו דתיים חופשיים, שם כולם חופשיים, אפילו הכי צדיק גדול. אין מצוות שם. שם עשה פה וקבל שכרן שם. שם מקבלים רק שכר. אבל הצדיקים, יש למטרה שלהם רק לעשות נחת רוח לבורא. עוד מצווה ועוד מצווה לעשות נחת רוח לבורא. דוד המלך, כמה רדיפות היה לו. בכל זאת, רצה עוד לחיות ועוד לחיות. אלו שם יהיה לו ממש שכר עצום. שאין דוגמתו, אבל רוצה, לא רוצה שמה, שאפילו יקבל הכי שכר גדול, מפני שאני רוצה לעשות נחת רוח לבורא. מוריי ורבותיי, היום השקפתי את רבנו הגדול, מה רוצה רבנו? מה הוא רוצה מאיתנו? הוא רוצה שהדוד, כמו שאמר דוד המלך, הגורה והולכה עולמים, אני רוצה לגור בשני העולמות. איך ייתכן שאדם יגור בשתי עולמות? יעלה וירד? איך אפשר? אומרים שהאדם הראשון, אילו לא היה חוסה חיית, אז מה היה? אז היה כל הזמן בעולם הזה? אומר, לא, היה עולה ויורד.
אבל אחרי זה לא יעלה ולא ירד, אין יעלה ויבוא. אז מה דוד המלך שאמר עולמים? אומרים רבותינו שדוד המלך ביקש שיגידו דבר משמו, שבזה יחגו בעולמים, גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. אבינו הגדול לא צריך להגיד משמו, הוא בעצמו מדבר, כל הזמן הוא מדבר. אנחנו יושבים באוטו, יושבים ברחוב, קוראים כל הזמן את הקול שלו. כל הזמן נמצא, אין לו היה דבר כזה שכל הזמן הוא מדבר. אז מה הוא רוצה מאיתנו? הוא רוצה שאנחנו דעתם קיימנה, שכמו שהיה פה מזכה את הרבים, כמו שהיה רבו מוסר את עצמו לכל הדברים הנוראים, כל הדברים הגרועים שיש היום, הטלפונים הגרועים, הדברים הגרועים, היה לוחם. הוא לחם מכל צד מפינה, לא שם לב. פני שהיה חושב, אנחנו קיבלנו תורה מסיני, וזה התורה, והוא הרב לא היה, זה החשבה שלו. מה שקיבלנו מסיני הוא ממשיך, לא היה מעניין אותו משום דבר אחר. ואם אנחנו הולכים בדרכיו, שנחשב לך בדרכיו, שלא נתחשב על שום דבר, על כל הניסיונות שיש היום, הטלפונים הארורים, שהם כמו מאכל חזיר, כמו שרבותינו אמרו, לא תצורו אחרי לבבכם, אותו דבר גם חזיר, כתוב, את זה תאכלו, את זה לא תאכלו. וכמה הרב היה מוחה ומדבר על כל פרצה, ולא היה שופחד משום דבר, ויש אצלו דמיד, התורה היא התורה, התורה מדברת. עליו השלום הרב, התורה מדברת, לא רק בחייו, וגם עכשיו התורה מדברת, כשאנחנו נוסעים באוטו, נשכים והולכים, שומעים את תורתו הקדושה. וזה מה שהרב רוצה מאיתנו, לא לשים לב לשום דבר, קיבלנו תורה מסיני, עלינו להמשיך אותה כמו שהוא היה רגיל, לא להיפחד משום דבר, לא מעניין אותנו, יש לנו תורה, וזה התורה, לכן הרב לא היה, וזה אנחנו צריכים ללמוד עם מעשיו, כי להילחם נגד הדברים הגרועים שישב על כתפיו המשיחה, כמו שהיה לוחם, וזה השמחה שלו של הרב. מוריי ורבותיי, הרב, הגאונות שלו, התורה שלו, מי יכול לספר, מי יכול להודיע, אבל צריכים לדעת, יש דברים שאדם לא יודע אותם. הרב היה מדבר בדברי תקיפות, מה שהיה צריך, אבל הרב, יש ללמוד ממנו מידת הענבה. אנחנו זוכרים שהיינו עוד קטנים בשכונה כשהוא היה גם בבית ישראל, את הענבה שהיה לו, זה לא כולם יודעים. הרב היה הולך לכל מיני בתים של אנשים פשוטים, היה מתחשב עם אנשים פשוטים, שבהתחלה היו ברוס לו אנשים, לא היו תלמידי חכמים כמו שהיום, באים גדולים לשמוע אותו, והיה מתפריך לבית שלהם, מדבר איתם, מידת הענבה שהייתה לו, מי שזוכה למידת הענבה זה זוכה למידת הגדול, וזה לא כולם יודעים. אנחנו שהיינו צעירים, אנחנו מכירים אותה בהתחלה, שהיה מתחיל את השיעור בית הכנסת, זה כנים שאובצצקה, אז היינו זוכרים את הענבה שלו. אלא היה הלך לבתים של אנשים פשוטים, אפילו שהיה גאון עצום, הוא קירב אנשים פשוטים, זה מידת הענבה, זה לא כולם יודעים, אנחנו יודעים את זה. מידת הענבה זה למעלה מהכל. חבריי ורבותיי, גם אנחנו צריכים ללמוד ממנו איך שהוא היה מוחה על כל דבר שצריך למחות, גם אנחנו צריכים להמשיך באותו דרך. היום יש כל מיני טלפונים הגרועים, כל מיני דברים נוראים, הרב לא חת ולא זע, קיבלנו תורה מסיני, מה שהתורה אומרת, תורה מדברת מתוך גרונו, את זה ללמוד. וגם ממנו מידת הענבה, שאנחנו לא יודעים, זה אנחנו יודעים אותה, איך שהיה נוהג, עם גדלותו, היה הולך לבתים של אנשים פשוטים, קירב אנשים פשוטים, וזה היה, והענבה הגדולה מכולן, שמשה רבנו עלה לשמיים, אמרו, מה לילוד אישה בינינו? מה לילוד אישה בינינו? שיגידו מה לבני אדם בינינו, מה לשון לילוד אישה? אלא משה רבנו אמר, ונחנו מה? לא יכולים להגיד מה בין אדם בינינו, אנחנו כלום. אבל ילוד אישה, ילוד אישה. רואים שהענבה גדולה מכולם, רבנו, לא כולם יודעים, היה לו ענבה גדולה, שהיה מתייחס לכל אדם באדם. לכולם היה, בבתים פשוטים, כולם הולכים, זה רבנו זה היה. בזה אנחנו צריכים ללמוד ממנו, ולעמוד בתוקף, מה שאצלו רבנו הרב, היה מה שתורה אומרת, קיבלנו מסיני, התורה מדברת מתוך גרונו.
הייתה התורה מדברת בתוקרנו, לא היה מעניין אותו בשום דבר. גם אנחנו נמשיך באותו דבר, נמשיך באותו דרך, נדע למחות מתי שצריכים למחות. נגבלנו תורה מסיני, בזכותו של הרב, יגן על הבניו, יגן על בנו הרב הגדול, שממשיך את דרכו, וגם אנחנו נלך בדרכו, שיתפלל עלינו, ויתפלל על כלל ישראל, שמצאים מצב נורא והיום, כמו שהיה אכפת לו מכל עם ישראל. גם הפעם, שם, בעזרת השם, יתפלל על בניו, יתפלל על בנו הרב, שממשיך דרכו, וימשיך על כל משפחתו ועל כל הקהל הקדוש שבאים לכבודו, ללמוד ממעשיו, נלך בדרכיו, אמן ואמן. ברשות מרן הראשון לציון, ברשות ראש הישיבה מרן הרב משה צדקה, ברשות ראש הישיבה רבי ראובן אלבז, אנו כדייני ישראל מאוד מרגישים את חסרונו של מרן וכל השאלות הקשות שהיו של יוחסין, של מאומצים, פסולי חיתון למיניהם, גיורים, קראים, פונדקאות, כל הנושאים הקשים שבאים על שולחן בתי הדין, לא היינו יכולים לזוז בלי להתייעץ עם מרן זצ"ל. היינו שולחים לו פקס, תוך שעה מקבלים תשובה בכתב ידו, זה מותר, זה אסור, תעשו כך, תעשו כך. אבל מאז שעברו 11 שנה בלי מרן זצ"ל, היינו בשאלה קשה, מה לעשות? אבל ברוך השם שמרן זצ"ל הותיר לנו את ספריו הגדולים, יביע עומר, בפרט בחלקים האחרונים, שאין דבר נושא בשולחן ערוך, אבן העזר, חושן משפט, אורח חיים, יורה דעה, שמרן לא נגע בהם. גם בהתפתחויות הקשות, הדברים החדשים שבאו, כשלומדים את הספרים של מרן זצ"ל, רואים בפנים שהתייחס לכל פרט. רק השבוע ישבתי עם מרן, שבדל לחיים טובים, על שאלה קשה שהייתה לנו, אביא לכם בקצרה. יש בחור שמתחתן השבוע. הוא נרשם לנישואין לפני ראש השנה, ופתאום קפץ במחשב שהוא פסול חיתון. בדקה, שלחו אותו אלינו, בדקנו, התברר שאמא שלו התחתנה עם מישהו כדת משה וישראל, אחרי כמה חודשים הכירה מישהו, חיה איתו ונולד הבחור הזה, שהוא ממזר גמור, לא יכול להתחתן, והוא אולם 700 איש, הזמנו את האום לבית הדין, את האמא, האבא כבר נפטר, כמו שמרן לימד אותנו לבדוק כל דבר לאישורו. התברר שהאימא הגיעה בשנת 80 תשמ"ד, הגיעה לארץ, מחוץ לארץ, והכירה איזה חברה. היא אמרה לה, אותה חברה, יש לי אח בבית הסוהר בכלא, לא אגיד את המקום כדי שלא יזהו, יש לי אח עצור בבית סוהר, אם תתחתני איתו, אם הוא יהיה נשוי, ישחררו אותו. האם מסכנה אמרה, למה לא, יעשה מצווה. הביאו אותה לכלא, עשו חופה וקידושין, עדים כשרים, ולא שחררו אותו. 6 שנים הוא צריך להיות בכלא. עבר שנה, שנה וחצי, הכירה מישהו, הייתה איתו, ונולד הבחור הזה שצריך להתחתן. עכשיו מה עושים? הבחור עומד להינשא, פסול קהל. בדקנו את הדברים יותר לאישורם. התברר שהוא היה בכלא. מי הביא את הטבעת? האישה, הקלה עצמה, היא קנתה את הטבעת, והיא הביאה, ובזה קידשו אותה. זה כבר פתח אחד. עוד חקירה, מתברר שבאותה תקופה שהיא התעברה, היה לה עסק פה במדרחוב בירושלים, רחוב בן יהודה, היה מועדון כזה, שכל אלה שהיו באים בערב שם לאכול ולשתות, היו עובדים זרים, גויים. אז יש לה קשר גם כן עם עובדים זרים. ואז ישבנו עם מרן, שיבדל לחיים טובים, עם הרב בוארון, וישבנו בספרים של מרן ביביע עומר, וראינו 3 סעיפים להתיר לו להינשא. סעיף ראשון, ספק מקח טעות. איזה אישה תינשא עם אדם שמבטיחים לה שהוא ישתחרר, ובסוף הוא אין לה בעל. מרן ביביע עומר בחלק זין, סימן זין באבן העזר מביא, שאלה שהביאו לו מלונדון. אישה שהתחתנה עם אדם, שלא יכול לחיות חיי אישות מבחינה רפואית, לא יכול. והאישה נמאס לה אחרי שנה, שנה וחצי, חיה עם מישהו, נולדו לה 3 ילדים, שאלו את השאלה למרן.
ומרן הביא את החוות יאיר, שכותב מפורש, במקום שאדם לא יכול לחיות עם אשתו חיי אישות, זה מקח טעות, יכולה להתפטר בלא גט. גם הרב משה פיינשטיין ביגוד משה פסק כך, ואז אומר הרב, אני לא הולך עד כדי כך, מקח טעות ולא גט לא נעשה, אבל איסור לב של ממזרות, ודאי נוכל לצרף את זה כספק. קל וחומר במקום שבכלל הבעל לא חי איתה, בכלל היא התחתנה על דעת שהוא יהיה לבעל, הוא לא יהיה, 6 שנים בבית זוהר, זה ספק אחד. ספק שני, התקדשה בטבעה, קידש אותה בטבעת שלה. הגמרא אומרת מסכת קידושין, בדף כף עמוד ב', אישה לא יודעת להקנות. אמנם החתם סופר, רצה להחמיר בזה, אבל הרב ביביע אומר בחלק י' א', בסיגן י' כותב מפורש, לא פוסקים בזה כמו החתם סופר, אלא אישה לא יודעת להקנו יבים. בעל שקידש את האישה בטבעת שלה, לא מקודשת, לפחות ספק מקודשת. אז זה ספק שני. ספק שלישי, יש רגליים לדבר, הייתה עובדת עם גויים כל יום, שעות עם גויים, פה בבן יהודה ברחוב. אז ספק שם המיגו, יש רגליים לדבר. בצירוף השלושה ספקות האלה, ויש גם שיטת הבעל הלכות גדולות, שזה רק דרך בכורה, ופולאי דרך בכורה, דווקא שהוא אומר זה בני ולא ממזר, שלטי גיבורים, עוד כמה שיטות, ישבנו סעיף סעיף במרן, ביביע עומר, וישבנו יחד עם מרן, שישבדל לחיים טובים, עם הרב אהרון, וברוך השם, הבחור הזה יוכל השבוע להתחתן כדת משה וישראל. איפה היינו עושים דברים כאלה? בלי מרן. עושה משפט לעשוקים. אלו העשוקים, דמעת העשוקים ואליי מנחם. לא חטאו ולא פשעו. וכאלה עוד הרבה דברים, הרבה סיפורים של עכשיו לגזול מזמנו של מרן. מעשים שמגיעים בכל יום לשלוחן בתי הדין, שיש בהם שאלות קשות, הרות גורל לאנשים. זה עניין של חיים ומוות, כפשוטו. אם לא היה לנו את מרן, את הספרים, אני אמרתי לרב, מרן בשבילנו, בשביל הדיינים, מרן עוד חי. מרן חי. הספרים שלו יום יום על שולחננו. אני סיפרתי למרן, כשנבחרנו לדיינים, מרן קרא לי באותו יום. אמר לי, תשמע, ספרים שלי יביע עומר לא ימושו משולחנך. חלבי ודמי השקעתי בספרים האלה. לא תפחד, אתה יכול לסמוך ולפסוק ככה. וכך אנחנו עושים עד היום. בשבילנו עוד אבינו חי. מרן השאיר את הספרים שלו, השאיר לנו את המורשת, ייבדל לחיים טובים את מרן, רבי יצחק, את הרב הראשי החדש שבאים, בעזרת השם, שיחד יזכו להגדיל תורה ולאדירה, בסוף השמחות, שמרן יגן, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל, אמן ואמן. אני כן, מי שאל שמוע את השיעור של מרן, כי אתה רוצה לקחת את זה גם את זה. אתה לא יכול לתת את זה משם. מה? כן. אני פה עמוד עם את זה. מה זה שיעור? שעה בשיעור. מה זה שיעור? אני שעה בשיעור. כן, מה? כל מילה שלא ערבה לי, אפילו אם לא, אז אני לוקח את הכל מתעלון ואני מסתכל. למה? חזק וברוך כל הרבנים וגאונים, כבוד הגאון הגדול, רבי ראובן אלבז, ראש ישיבת אור החיים, וממש מרן אהב אותו, והוא מחזיר בחזרה, נאמן לדרכו של מרן, כל התלמידים שלו, בכל מקום שהם נמצאים, הולכים בדרכו של מרן, ואני עוקב אחריהם, אני פגש אותם, אני רואה, הכל מכוחו של הרב, נאמנים להלכות של מרן, לא זזים, ימין ושמאל. כל העושה כדעת מרן, זצ"ל, עושה כעשרות אחרונים, עשרות פוסקים. כמו שאמרו כיוצא בזה על הבית יוסף, כל העושה כדעת מרן לבית יוסף, עושה כ-200 אחרונים, גם מרן. מי שעושה כמו, יש כל כך הרבה פוסקים שהוא מסתמך עליהם, הוא הכיר. בגדותו של מרן, עוד לפני 60 שנה, מה שאני זוכר, אולי לפני כן. כבר אז הוא היה בישיבת דוברדוק, יחד עם הרב יצחק כהן, רב השכונה פה בשמואל הנביא, היו שניהם באים למרן בישיבת דוברדוק, היו דבוקים במרן, אנחנו ילדים קטנים, אנחנו זוכרים אותם שהיו דבוקים במרן, ועד היום הזה, מעמיד תלמידים הרבה, שרב השחקו, שיזכור עוד להדיל תורה על ידיה, ויעשה את כהנה וכהנה. חזק וברוך לגאון הרבי משה צדקה, ראש ישיבת פורת יוסף, הוא אחד מגדולי הדור שלנו. הוא למד אצל מרן בישיבת מקור חיים.
הייתה ישיבה ליד תחנת הרכבת בקטמון, ראש הישיבה היה רב טורצ'ין, המשגיח היה רב שלום בשמדרון, והרם היה ברן, ברן היה רם שמה. חכם משה ואחיו חכם דוד מפרדס חנה, וגם כן הרב צבי סימנטו, הרב קורח שבני ברק, כל היו בחורים צעירים, ורב היה הרם שלהם, נולדו אצל ברן. סיפר לי פעם חכם משה, שיצא לאור בשנת תשי"ב, זה 73 שנה כמעט, יצא לאור שו"ת חזון עובדיה. והיו יושבים הבחורים בישיבה שם, כל ערב פסח, כל שנה מתחדש, עוברים על כל הספר. זה ספר נפלא, ספר של חזון עובדיה, השו"ת, ספר נפלא, לא על פסח, אלא על שו"ת. יש שם כל מיני קושיות ותירוצים וספרות וסברות. הם תלמידים של מרן, הוא יודע את כוחו של מרן. הוא היה רב בישיבת ראשית חוכמה, לפני שהוא נהיה ראש ישיבת תמורת יוזם, חכם משה היה רב בראשית חוכמה. כל יום שישי היה להם שיעור קבוע ביביע עומר. לא שמענו דבר כזה. בישיבה לומדים בשיעור יביע עומר, זה חכם משה היה עושה את זה. ידע את גדלותו של מרן. ברוך השם, הוא מעמיד תלמידים, אומר, יש לו ישיבה לתפארת. אין לו הבעיה, אין לו יחצנים. אין לו מי שיפיץ את התשיבה שלו, כמו שאחרים יש להם יחצנים. הוא אין לו יחצן. אנחנו נחזן את היחצנות שלו. ויהיה פרת יוסף, ישיבה בחורים מצוינים. הייתי שם כמה פעמים, ראיתי את הבחורים, איזה ליווש, איזה תספרות. מעמיד תלמידים, אומר, אשרה ואשר חלקו. נשכו איתנו כוח הפירוש, היו חמים ושנים, דין תורה ויעדים. כמו כן, חזק ברוך לרעבד תל אביב, הגאון הרב זוודיה כהן, השם ישמרהו, כמו שהוא סיפר באמת, אי אפשר לזוז בבתי הדין בלי הפסקים של מרן. אני ישבתי בבית הדין כ-11 שנה, והרבה הרבה תיקים פתרנו אותם בבית הדין הגדול. ביניתי אותו, לפני שעזבתי את הכהונה שלי, ביניתי אותו, טוב שלא היה בגץ, ביניתי אותו שיהיה חבר בית הדין הגדול. מקווה שימשיך עוד. כי לא נהק, כי לא יאה. ופחות יוסף הולך בדרך של מרן, בכוחן היתרה, והכל בצירופים. אולי אשכנזים, לא כולם מכירים את השיטה הזו. צירוף, עוד צירוף, לא מכירים. יש להם סבורס וגמרנו. אבל מרן ראה מהפוסקים שלנו, חקר לב, והחידה, וכל הפוסקים שלנו, שעושים צירופים. כמו שעכשיו אמר, שלושה צירופים האלו, שבנו ביחד השבוע, היה צבעת, ואני אמרתי לו, זה נושא מאוד קשה. בבקשה, בואו תתייעץ עם רב גדול אחד, שלח אותו לאיזה רב גדול, לא משנה, שתתייעץ גם איתו, תשועה ברוב יועץ. ושלח, ברוך השם, שלושתנו ישבנו ביחד והחלטנו להתיר אותם. זה כוחד היתרה, זה אומץ. תראו לכם, אם חש שלום, זה אסור. זו החיות של הרב הפוסק. רוח, זו החיות שלו. ברוך השם, הוא לוקח על מות החיות, שעוד יעלה מעלה מעלה, וזכה להתיר תורה ולהדירה, אמן כן יהי רצון. אנחנו נמצאים שבוע הילולה של מרן האבא, זכר צדיק לברכה. יום ראשון בלילה, מחר בלילה זה ליל פטירתו. לפני 35 שנה, 40 שנה, בערך, חכם בציון, אבא שאול, זכר צדיק לברכה, הגיע אצלנו לישיבה לחזון עובדיה. הוא היה אוהב לבוא, היה אצלנו אוהב לבוא הרבה. הוא היה מתן שיעור, נתן כמה פעמים שיעור, ועם סיום מסכת, כל מיני אירועים, היה מגיע לחזון עובדיה. ישבתי פעם לידו, ואז חכם בציון שואל אותי, תגיד, אתה חושב שאני חולק על אבא שלך הרבה? אמרתי, אני לא חושב, אני רואה. הוא אומר לי, לא, לא, תדע, לא, לא, אני לא חולק הרבה. אני ברוב הדברים, אני מסכים איתו. למדנו ביחד ולימדנו ביחד הרבה תשובות מאבי עומר. אתם יודעים, חכם בציון, הוא היה מגיע של אבי עומר, א', ב', ג', ד'. אני בתור ילד קטן, הייתי עולה, הוא היה גם בקומה שנייה, אנחנו קומה ראשונה, הייתי עולה עם דפי ההגעה של אבי עומר, לבית של חכם בציון, אבא מסר את זה, שכבודו יגמור להגיע, תבוא עוד שעה. והייתי עולה עוד שעה, לוקח את זה בחזרה. פעמים היה אומר לי, אני יורד, אני יורד. אני בעצמי יורד. לא הבנתי למה. והיה יורד. הרב, כתבת פה מילים קשות על הרב הזה, על הרב הזה, דרב הרב סריגרן, לא היה ולא נברא. כתבת חריף כתבת, כמו הרבת שכתב על הרבם. בבקשה, תעדן את זה, תעדן את זה. הרב שמע לו, היה מעדן את הדברים. הגמרא אומרת, אם אתה רואה תלמיד חכם שמתעצבן, לא שהוא עיראקי, אלא אורייתא מרתחנא. יש לו אורייתא, זה שמרתיח אותו. הוא היה יורד, בבית שלו, הרב, תמחק פה, תמחק פה. אחרי שיפתח הרב בציון, אחרי שיפסיק להגיע לרב,
הרב כתב עם חריפות, אפרוע שלו, יפתחו עיניו, כתב מילים חריפות, לא היה מי שיתקן, לא היה מי שימחק את הדברים. היה עם הרב בידידות גדולה מאוד. אומר לי, אחר מצוין, אני לא חס ושלום, אני מסכים, רוב הדברים, אבל יש הבדל אחד ביני לבין אביך, שמעו אותו מה אמר לי. זה פל פל, לא יודע שליח, לא יודע שרף, לא יודע מלאך, הוא בעצמו אמר לי. אני ממשכן את נפשי ליישב את המנהגים שעם ישראל נהג. גם שזה נגד השולחן ערוך ונגד ההלכה, אני מחפש כל מיני תצדקה איך ליישב את המנהגים. מור אביך, הוא מתחשב מנהגים הרבה. הוא אצלו, כמה דין יתאר, יש שולחן ערוך, שולחן ערוך, יש פוסקים, פוסקים. מעמיד את דת המתינה. משיך ואמר לי, דע לך, אם לא היה אביך, היה משתקח תורת השולחן ערוך. חלק היו עושים כמו הבן איש חי, שחולק על מרן, זה מדהים, מדהים. הוא בעצמו, היה גדול עודו, כמובן. הוא בעצמו כותב, קיבלנו רואות מרן. חולק על מרן, אני הבאתי בספר בינקות הרע, 140 מקומות שחולק על השולחן ערוך, חוץ עוד מחלקות שיש בנו לבין הרב, לא קשור לשולחן ערוך. אז זה לא מסתדר, צריך להבין את זה. אתה כותב שקיבלנו רואות מרן, אז איך אתה כותב? 140 מקומות חולק על מרן, צריך ליישב, זה לא עכשיו הזמן. בכל אופן, חלק היו עושים כמו הבן איש חי. משיך, אומר החכם יתרון, זה המילים שלו. אני מעטים מאוד את הדברים שלו. חלק היו משתקלזים, עושים הכל כמו בעולם הישיבות. אני משתקח, תורת מרן. ברביך, הוא שעמד דפרת, ובזכותו, תורת השולחן ערוך היום חייב וקיימת. ההבדל, מה, איך מתייחסים למנהגים? האמת, גם הדבר הזה של מנהגים, הרב כתב על זה הרבה. אנחנו גם כן נרחנו בזה, ואין יצחק חלקים על שם הכללי המנהגים. לא כל מנהג אנחנו הולכים אחריו. יש מנהג שהסכימו אותו גדולי הדרות, והזכירו אותו בספרים. הנה חינמי, ככה נהגו. תראו למשל, המהריו, היה לפני למעלה מ-500 שנה, כן? ודור התפר, בין הראשונים לאחרונים. הוא כותב שנהגו לברך על הדלקת הנרות אחרי הדלקת הנרות. הרבה מעתיק אותו. ככה נוהגים, האשכנזים, ככה נוהגים. הספרדים, מי אמר שנהגו ככה? עד הרבה, מאמר מרדכי, היה בדורו של מרן החידה, אותו דור, הוא כותב שאצלנו הספרדים אין שום סיבה לברך אחרי ההדלקה. למה? כל הסיבה של המאריו, של הרמה, הסיבה היא בגלל שאדם מברך להדליק נר של שבת, קיבל עליו שבת בברכה. איך הדליק? איך יעשה אש? לכן, קודם כל מדליקים, אחר כך מברכים. אומר אצלנו, הספרדים, דעת מרן השולחן ערוך, אין קבלת שבת תלויה בהדלקה כלל. מזמור של יום השבת, כאמירת בריחו לדידו, כתוב בפורם שולחן ערוך, סבן עשר, מגיעים על סעיף י'. מה זה קשור לקבלת שבת? אין שום קשר, בין באיש בין באישה, אין איזה נפקא מינה. אז אין שום סיבה לברך אחר כך. ולכן אומר, נהגו כולם שמברכים, קודם כל מברכים, ואחר כך מדליקים. כך כותבות כמה אחרונים. אחר כך, יותר מאוחר, התחילו קצת מהספרדים, למדו מהשכנים שלהם האשכנזים, ולעשו רק לברך אחרי ההדלקה. נו, אפשר להתחשב במילה כזה. הרי כל הגדולים, הקודמונים, כולם נהגו לברך, ואחר כך להדליק, עובר לעשייתן. אחר כך בואו ושינו. מה נהיה מרלן, שמה ששינו, זה היה בהסכמת גדולי הדור, מנהיגי הדור, פוסקי הדור, מי היה מה שהם הסכימו לדבר הזה. נשים, לומדות אחת מחברתם, אמרו להם, זה קבלת שבת, אתם מחללים שבת. ראיתי איזה מחבר אחד, עליו השונו נפטר, לפני שנתיים נפטר. הוא כותב, אם נברך לפני הדלקה, יבואו אחר כך אנשים להעניק חשמל, לעשות מלאכות בשבת. מה אתה, סנהדרין? אתה גוזר גזרות? איפה אתם הכל זה שמענו? שאם נברך קודם, אז קיבלנו שבת. אז אנחנו מניקים נרות, בשבת נדליק חשמל. איפה הגזרה הזו? הוא כותב את זה בספר שלו, לא יאומן. אם לא היה כתוב, לא הייתי אומר את זה. כותב בספר שלו, וזה לא נכון הדבר הזה. בכל אופן, מנהג צריך שיהיה מנהג שהוסכם על ידי גדולי ישראל. לא כל דבר זה נקרא מנהג. אני סיפרתי פעם, הוא חתר, אולי, לא יקבל לך העולם, שהכל נהיה מדברו. חול המועד, סוכות ופסח. מרן דרכו בקודש היה, אחרי שהוא אוכל פת שחרית, היה בורח מהבית, הוא הקפיד מאוד כל החיים. כמו שאני זוכר את עצמי, עד סוף ימיו, היה אוכל פת שחרית בבוקר. לא אוכל עוגה, אולם כתוב בלקוט יוסף שבדיעבד אפשר להדיע עוגה, אבל מי חי בדיעבד? חיים לך תחילה. הוא היה מקפיד מאוד לאכול פת שחרית. שומר על הבריאות שלו, היה שעה קבועה לארוחת צהריים. באים לשמור על הבריאות שלי,
במקום שאדם ייפטר מן העולם בגיל 75, 73, במקום זה יכול להאריך ימים. הנה הרב, חי איתנו עד גיל 93. כמה ספרים הוא חבר מגיל 73 עד גיל 93, 20 שנה היינו. עשרות ספרים שהוא חבר לנו, הרבה תורה יפיץ לנו. גם תורה שבכתב וגם זיקת הרבים וגם תורה שבעל פה. אחרי הוא שמר על הבריאות שלו, זה מוסר עסקי. שהוא היה אצלי איזה אבא עם הבן שלו, תלמיד שבעה, בחור טוב, הוא חמד. אומר לי, הוא יושב כל לילה בשעה 2-3, הוא שמע שאני סיפרתי באיזה הזדמנויות שמרן אף פעם לא ישן לפני 2 בלילה. תמיד ישן עומד, לוקח את הגרסורים למיטה, ממשיך במיטה גם כעוד ללמוד. רוצים להיות מרן, יש לו שאיפות, טוב מאוד. למד מאשכנזי, משאוף, משאוף. אבל מה אתה מגזים, מה אתה עושה בכעזו? בן הרב, הוא נהיה חלש, תראה איך הוא נהיה רזה, תראה איך הוא זה. הביאו אותו אליי היום, השבוע, הביאו אותו לתפילה אליי, שאני אדבר איתו. בוא אתה תשמע את הרי. הרב, הוא לא היה, מה שהוא נהג ככה, הוא לא היה בחור ישיבה, הוא היה דיין. זמנו בידו, מה שהוא רוצה עושה. יכול לשאול צהריים. הרב היה יושב צהריים, כן. לא יודע כמה, שעתיים, לא יודע כמה היה. יושב בצהריים, יושב טוב בצהריים. לכן, אחד ללמוד, עד שעה מחלת בלילה. אתה יש לך סדרי הישיבה. אתה לא יכול לשאול הרבה בצהריים. צריך לקום בשעה 3 או 4, לקום בסדר ב'. אז מה? אתה לא ישן צהריים מספיק, משב עליה למוחר, אתה לא שומע על הבריאות שלך, אחר כך תהיה לחולי חש שלום, תלך מוקדם, לא חבל, תאכל טוב, תשאל טוב, לא מסדרים, תשאל טוב, תאכל טוב, ככה תוכל להיות כבית חכם גדול. עברתי איתו, אני מקווה שהוא קיבל, הוא שמע, קיבל, הוא את השיץ מסדרים, דנים את הרב, שהרב היה יושב לומד, השעה מאוחרות, זה קצת, תראו, חכם בציון, הוא אומר שהרב, בזכותו, מרן השולחן ערוך. אני לא שאלתי את החכם בציון, למה הוא לא מחזק גם הוא את השולחן ערוך? לא, אני יש לי דרך ארץ, ואין לנו פחד ורעדה בגדולי הדור, לא כמו היום. איך אמר איוב? ראונו נערים והחבר. סיפר לי מרן, שהרב עוזיאל, הראשון לציון, היה הולך בחור, הרב היה בורח איזו כניסה של איזה בית, הרב היה בחור, נכנס לבית, מתחבא עד שהחכם עוזיאל ילך. והיינו מפחדים ממנו. היום, הרב, תן לי זבוג עגול לאחותי, יש היום את האומץ היום של הבחורים הצעירים. אבל אז היה פחד מהרבנים הגדולים. אכן, אני לא אמרתי לשום דבר לחכם בציון, אבל המילים שאמר לי חכם בציון, הם מילים מאוד נכונים. בזכות מרן, אנחנו הולכים אחרי השולחן ערוך. התחלתי לספר. הרב היה בורח אחרי פת שחרית לצופיוף. שם היה ספרייה גדולה מאוד של הרב יוסף ידיד הלוי. היום לקחו חלק מהספרים, לימדו הספרים, חבל. משפחה של הרב קצת, כן, היה משפחה של הרב, היה גאון עולם היה. היה לרב מפתח של בית כנסת, היה לוקח אותנו את הבנים, היו שלושה בנים אז, אחד יעקב עליו השלום, נבדל לחיים חב אברהם ואנוכי. החיים היו עדיין קטנים. היה לוקח אותנו, שלא נפריע בבית, שבבים. לוקח אותנו, בוא איתי, הולכים לצופיוף. והרב יושב ולומד, יושב ולומד. הוא למד, אני זוכר את זה, הייתי עוקב אחרי הרב. תורת חסד מלובנין, היה משתעשע בזה, היה קופץ בשמחה. אני בכולל, בחזון לבדיה, הייתי אומר רבה שיעורים בספרים האלו, תורת חסד מלובנין. והמחים היו נהנים, איפה השיעור הזה? הבסיס, אמרתי להם, תורת חסד מלובנין. וגם חקר להם, שני הספרים. הרב לא עשה אפלויות, אחד ספרדי, אחד אשכנזי, כן? לוקח את זה, לומד בשני, משתעשע בהם. אנחנו ילדים היינו משתעממים, מה אפשר כל היום? לבקש מילד בגיל 10-12. אני יודעים למטה לבוחרים, גם אחת ציידתי קצת שם, וראיתי נטו שנים בדוד, במדרגות של שנים בדוד, הכל היה מלא נשים, 11-12 בוקר, מלא נשים. אני ילד סקרן, מה זה? התברר שאנשים באות בשעה מסוימת, קבעו להם שעה, לקחת לולב 4 תמינים, לקחת אתרוג תימני או מרוקאי, שזה לא מורכב, תדעו, שני התרוגים האלו, תימנים ומרוקאים, הם לא מורכבים. הבדץ, אני לא יודע, אבל זה אתרוגים טובים. הם לוקחים את הלולב, את האתרוג, מברכים, אשר קדושה למצדה ויציבה לו, את הלולב, ונענעים, מי? אנשים, עובדות בתור, כמו סרט נע, לא הולכת, וזה עוברת, עודד, למטה. טוב, אני ילד, ראיתי את זה, דבר חשוב, כל כך הרבה נשים, עוד לברך. באתי לצופיוף, באתי לו, אבא, יש פה קרוב, שואלים את דוד, נשים מברכות. הרב כל פעם היה תורח להחזיר את 4 תמינים לבית. למה? כשהרבנית, האמא, תנענע בהם, אפילו בשענה רבה.
והיו רוצים לחטוף לו את האתרוג, סגולה, זה אבא היה מתעקש, תביאו את זה לבית, שהיא תנענע, את המנענעת, בלי ברכה. אמרתי אותו, אבא, למה אתה צריך כפיים בתורה? תגיד לי, מה שתבוא לי כאן, יש פה כל יום בשעה 11, תבוא ותתן לי עליו, ומברכות. מה, מברכות? אמרתי לו, כן. מאז הרב החיל לדבר על זה בצורה תקיפה, שפי דעת הרבב, פי דעת השולחן ערוך, זה ברכה לבטלה. מסכנה האישה הזו. היא מתכוונת לקיים מצווה של לולב, עם ישראל חווים את המצוות, והיא עושה, מצאה באה בעבירה, עושה ברכה לבטלה. בפרד עם חסידת וישניץ, מה היא תברך? שגישה מצוותה וציווה לי. ציווה לי שקרנית? מי ציווה אותך? איך אפשר? הלולב והשופר והסוכה, מי ציווה אותם? אז הרב דיבר על זה וחיזק את הקו של מרן השולחן ערוך. גם בדבר הזה. מה תגיד? מנהג. ככה נהגו אנשים. נשים נהגו לברך. היה לנו שכנה, היינו גרים בחום בקנה קומה ראשונה, חם ציון קומה שנייה, למעלה הייתה זה עיראקית אחד, זקנה. היא הייתה מבקשת מהרב, חול המעד, היא רוצה להניע את הלולב ואת האתרוג של הרב. פעם אחת הרב תפס שהיא עיראקית, וברכת על ארבעת המילים. שלח להגיד לה, לך תגיד לה, היא לא נותן לה את האתרוג. למה, למה? היא שרה מאוד, אצלה זה... הייתה צדיקה, אני מברכת. כן, למה לא? כל הם ככה נהגו בבגדד, מברכות. לא, אני מכשיר לך בעבירה. לפני עבר, לא תיתן מרשום. היא עדה בחזרה, היא עדה, הרב, תיתן לי. עד שהבטיחה לו שהיא לא תברך, כי תנעני בלי ברכה. הרב העמיד את ההלכה על בוריה. היא לא היה הרב, כמו שהרחב יצאון אמר. והנקודה היא שהוא אמר שאני משעמד עצמי על מנהגים. בסדר, לימד זכות על המנהג של עזוק אמרה בן ישחי. לימד זכות. אבל גם הוא מודה, תוך תוכו, מי שיכול להנהיג, לברך לפני הדלקה, נשים שלא תברך נעלולה וסוכה, גם הוא יודע לזה. תראו כמה אנחנו מתחבטים, שומעים את הברכה נשב בסוכה בקידוש. האם אנשים יענו אמן? לא יענו אמן? אם יענו אמן, הרי שמרו את הברכה כמו פרי הגפן. שומע כעונה, כאילו הם ביחו, אחר כך תעמות מהיין. מה אתה עונה אמן? מה יענה אמן על לשב בסוכה? לא קשורה בכלל לדבר הזה. הרב משה פיינשטיין כותב בגרות משה, שעונות אמן, למה? כי יכולות לקיים את המצאה עם ברכה. זה לאשכנזים, זה לרבן אותם, לדעת הרבה. יכולות לקיים את המצאה עם ברכה, הנה חינמי. דוק מדבריו של גרות משה, שלנו הספרדים, זה ברכה לבטלה, אז זה הפסק האמן הזה. גם, זה לא ברכה לבטלה, סליחה. הבעל נברך בשל עצמו, בשבילה זה לא ברכה. היא לא קשורה בכלל לנשב בסוכה. מה היא תענה אמן? מצד שני, מה, להפסיד את האמן? באמת יש מי שכתב שהיא תענה אמן ולא תטעם מהיין. מה זה הטעימה של היין? זה חיבום מצווה. מה, לא תעשה חיבום מצווה, מה אתה חושב? חיבום מצווה של היין או לענות אמן? הבעיה שאנשים שלנו לא יש מעולנו. מה, לא נטעם מהיין? איך אפשר? אז אמרו, אם ככה, אתה רוצה להיות מהיין? אל תענו אמן. אם תענו אמן על השם בסוכה, אז אחר כך אנחנו יכולים לברך, לא תוכל אחר כך לטעום מהיין. אם אנשים שמעו לנו, אני חושב, שיותר עדיף שיענו אמן, הביחו את המצווה, ולא יתעמו מהיין. על כל המטרה היא שתות מהיין של הכוס אל הקידוש. יש שנוהגים, לפני הקידוש, מוזגים יין כל מיני כוסיות קטנות, וכל אחד לוקח מהכוסית. זה לא, לא, זה לא דבר טוב זה. לא מנהג טוב. זה לא, לא איסור, אבל זה לא מנהג טוב. כי כל המטרה היא חיבום מצווה לשתות מהיין של הקידוש, כוס של ברכה, זה המנהג. לכן משאירים קצת בכוס, אבל הבית לא יהיה גרגרן, שתה את כל הכוס, ישאיר קצת בכוס, ובכוס הזה יוסיף על הכוסיות הקטנות, יוסיף כל אחת כמה טיפות, יכולה לדבר כמה מילים אחרי זה, תעשה הפסק, תברך חברו פי הגפה ותשתה מהיין הזה, מה יש בזה? הנה, היא קיימה חיבום מצווה, וגם אתה אמין, מה יש בזה? ככה צריך להיות. אבל תראו, בדיון של הפוסקים שדנים בזה, נקרא אחורי זמננו. מעניין שלפני כן לא דנו בזה אחרונים, זה פלא. עד הרב משה פיינשטיין לא ראיתי מי שדן בזה. אבל זה דיון, אתה רואה כמה דנו, תענה אמן, לא תענה אמן, מה שמעה שברכה היא? יש פה ספק שברכה לבטלה, לפי דעת הרמה, ושחד הוא ברכה לבטלה, לפי רבנו תם, לא. אנחנו פוסקים כמו דעת מרן, ברכה לבטלה. ומרן הוא זה שהחדיר. הפלא, יש מבוא של אור לציון, חלק ב'. לפני שאני אמשיך, אני מקדים כמו כל פעם שאני אומר את זה. חכם מציון הוא גדולי הדור שלנו. יושר עיונו מבעית.
הייתי רואה את מרן, איך שהרן אוהב אותו, מכבד אותו, וגם הוא מכבד את הרב, במדידות גדולה מאוד. כשאנחנו מבקשים עליו, זה דרכה של תורה, נברר את העניין. הוא כותב במבוא, יכול גדול הדור לשנות את המנהג ולעשות נגד מרן השולחן ערוך. קם אילן, במקום מנהג, לא קיבלנו הוראות מרן. הוא מביא שולחן גבוה, רבי יוסף מולכו, שגם הוא כותב ככה. הוא מעתיק את לשונו של השולחן גבוה. זה פלא פלאים. מה שכתוב בבית יוסף, במילים האלו, לא באתי לעקור מנהגים שפשטו קודם שפשט החיבור שלי. לפני שהיה השולחן ערוך, היו כולם עושים כמו הרמב״ם. כך כותב מרן הבית יוסף, בשו"ת אבקת רוחל, בסימן י', בסימן למד ב', יש קצת רמזים, בסימן ר' י' ב', שהיו עושים כמו הרמב״ם. באו כמה עולים חדשים, שהיו לעשות כמו דעת הראש, כמו דעת רי. ונהיה בלגן בציבור, חלק עושים ככה, חלק עושים ככה. אומר השולחן ערוך, לכן נתתי ליבי לחבר את הספר הזה שולחן ערוך, שיהיה כל העם, תורה אחת ומשפט אחת יהיה לכולם. הפריע לו לבית יוסף, שזה עושה כרבם, וזה עושה כראש, וזה עושה ככה. הוא חיבר את השולחן ערוך במטרה הזו. הוא ממשיך וכותב, אבל לא באתי לעקור מנהגים קודמים שפשטו קודם שפשט החיבור שלי. מכאן מדייק השולחן גבוה, ועוד הרבה אחרונים שהעתיקו את הדברים שלו, משמע מנהג קדום, מדורי דורות, שהיו עושים נגד מה שכתוב בשולחן ערוך, לא באתי לעקור את זה. כמו למשל, דוגמה, תמיד אני מזכיר את זה. תקיעות של שופר במוסף, בעדין צריכים לתקוע רק בחזרה, כי הם מברכים על התקיעות, למשל ואיך באמצע הלחש, אלא בירכו בחזרת השץ. אבל נהגו לתקוע בשופר גם בלחש. לברכה, כי מברכים את קרות שם יושב, ככה מנהג היום, ולכן תוקעים גם את בלחש. זה נגד דעת מרן. מרן השולחן ערוך סובר שלא לתקוע שום תקיעה באמצע הלחש. זה הפסק. מה אנחנו עושים? עושים נגד מרן. איך זה? בתשעה באב, כמו שהשנה יבוא המשיח, ולא נצטרך תשעה באב. בתשעה באב, אנחנו מניחים תפילין ושחרית. זה נגד מרן. בא לפה הרב משאש, הגיע לארץ, והוא ראה שמניחים תפילין בתשעה באב, חרה פה וקטן דברים, איך אפשר? וגם תקף את מרן, בדקה של תורה. איך אתה נותן לה את הפסק הזה? איך אפשר? זה נגד מרן. מיד אתה צועק, קיבלנו הוראות מרן, איפה הלך פה הוראות מרן, איפה זה? וקשה מאוד. הוא חשב שמרן שמח בעיקר על המקובלים, שלפי המקובלים באמת, צריכים להניח תפילין בשחרית בתשעה באב, ולא במנחה. לכן עושים כמו המקובלים. הוא בקשה על הרב. מה, מקובלים? אתה תמיד צועק. מקובלים ופשטנים, הלכת כמו הפשטנים. כך כותב הרעים, כך כותב הרדב"ז, ועוד הרבה אחרונים כך כתבו. אז איך אתה עושה כמו המקובלים? אבל הוא לא שם לב, הוא קרא את התשובה ביחווה דעת, הוא לא שם לב איזה פרט אחד. עכשיו, בתוך התשובה הרב מביא בשם ספר חיים וחסד מוספיה. יש לו מנהגי ירושלים, בשנת ר' סמך ת'. שחנוך התחבר, התחיל בשנת שין י' א', שין ת' ו', שין ת' ז', שנים מאלו. כמה שנים יש מר' סמך ת' עד שין י' א', שין ת' ו'? יש כמה עשרות שנים, נכון? ביניהם. שם כתוב שמנהג ירושלים תמיד היה להניח תפילין בשחרית ולא במנחה בתשעה באב. זה מנהג קדום. אז זה מרן כותב. לא באתי לעקור מנהגים קדומים שפשטו קודם שפשט החיבור שלי. אז תראו מפורש, מנהג קדום. כפרות, תמיד אנחנו מזכירים את זה, אנחנו עושים כפרות על כסף. והפעם היו כולם כמעט עושים, הספרדים לדבר, אשכנזים עד היום החסידים עושים על עופות. שצריך לזהר, שלא להיקשר בצער בעלי חיים, יש הרבה בעיות אנשים בזה. אנחנו עושים את זה על כסף. לפי דעת השולחן ערוך, זה דרכי העקום. זה כמו חוקותיהם ותלכו, זה אסור. אנחנו מה עושים? כולם אומרים, זה חליפתי, זה כפרתי. מסתכלים על תשובת הרשב"א, שזה בא לרמז, מה שעושים לעוף, עושים לי. זה חליפתי, זה כפרתי, זה תמורתי, זה שחיטה, גם לי צריך שחיטה, צריך חנק, כל זה בא לרמז. זה לא סתם חוקות הגויים. כותב המעריק, כל דבר שיש בזה סתם וסיבה, לא סתם עושים את זה, אין בזה חוקות הגויים. מנהג בלי שום טעם, בלי שום סיבה. חוששים, שמא שמץ עבודה זרה בידיהם, ולכן חוקותיהם עוד אליכו. אבל מנהג יש בו טעם, יש בו סיבה. עושים עזקה ביום הזיכרון לחללים, וכולם עומדים. ואתם אומרים, זה חוקות הגויים, אסור לעמוד, דווקא הולכים. מי שלא יודע הלכות,
צומצם, חושב שזוחקות הגויים. למה זוחקות הגויים? יש איזו סיבה. עומדים, אומרים שירה מעלות, אומרים איזה פרק תהילים, לכבודו של כבודה של כל החללים. זה גם חילול השם, מה שאנשים הולכים. אז כל דבר שיש בו סיבה, יש בו טעם. יש בבי עומר תשובה, עושים מתחי כבוד בחללי צה"ל. צערי נורא, במלחמה האחרונה, חרבות ברזל, הייתי צריך להשתתף. וכמה וכמה לוויות של אלו שנרגו במלחמה, בעיקר חיילים שנרגו במלחמה. עושים להם מתחי כבוד, עושים להם. ידעו, חכות הגויים, ככה עושים בצבא רוסיה, אצל נפוליאון, ככה עושים אצל הגויים, חכות הגויים. שזה טעם וסיבה. זה בא לרבור שזה נהרג במלחמה, לכן עושים את המתחי כבוד. זה לא סתם מנהג, אם היה מנהג בשום סיבה, שמץ עבודה זרה בידיהם, במשך השנים נמחק לנו הטעם של הדבר, וזה עבודה זרה. חוקותיהם בוא תלכו. דבר שיש בו טעם, יש בו סיבה, אין בזה חוקותיהם בוא תלכו, שזה הדין הוא שזה מותר. רק דבר, בלי שום סיבה יש חוקותיהם בוא תלכו. כותבים במכתבים, תאריך נועזי, יש רבי עומר תשובה, אם יש בזה חוקותיהם בוא תלכו או לא. למה? כי אתה כותב תאריך של כאילו פטירת יימח שמו, אתה כותב את התאריך שלו, אתה כותב. אבל הרב רבי עומר דן בזה, זה לא מוכרח שזה יום של ההוא ומחשבו, לא מוכרח שזה בשבילו, כי יש עניינים אחרים, הרי בעיקר בצרופים, בעיקר זה, ככה כולם כותבים תאריכים. הרב היה מקפיד, כל המכתבים שלו, הוא לא היה כותב תאריך לועזי, רק תאריך עברי היה כותב, גם אנחנו. וכל השנים שהייתי ברבנות, בבית הדין הרבני, היו באים אצלי אחרי דינים, בבית הדין. באוקטובר, בנובמבר, מה אוקטובר? מה זה אוקטובר? תגיד תשרי, תגיד חשוון. הוא אמר, אני לא יודע, מה זה? הייתי נוזף בהם, הם חילונים. הוא אומר, אתה רואה, אתה אחים שלנו, מה זה תשרי? אדם כותב צ'קים, שהקפיד לכתוב תאריך עברי. תבוא הפקידה, מה זה חשוון? מה זה? יסביר לה מה זה חשוון, מה זה כסלו. מה נכתוב תאריך של העזים? טוב, זה חתחילה, הנהגה טובה. אבל בחוקותיהם עוד תלכו, אין בזה. גם הכפרות של ערב יום הכיפורים. יש בזה סיבה, יש בזה טעם. אין בזה חוקותיהם עוד תלכו. אז זה נגד מרן. מרן כותב שכן, יש בזה חוקותיהם עוד תלכו, מרן כותב. אנחנו עושים נגד מרן. איך זה? איך עושים נגד מרן? זה כמה הלכות, כמה יש? 20, 30 מקומות. מרן למשחן הוא כתב אלפי אלפי הלכות. בן עזר, חושב משפט, יורי דעה, או חיים, אלפי הלכות. כמה עשרות הלכות עושים נגד מרן. זה מרן כותב. מילה קדום שפשטו בעם ישראל לפני שפשט החיבורים, אני אומר, אני לא עוקר מילה. אנחנו עושים כמו הגאונים. תראו, תינוק שנולד, היום השקיעה, נגיד, שבת הבאה, נגיד, 10:50, תינוק נולד ב5:10, 19 דקות, יותר דיוק, 19 דקות אחרי השקיעה שלנו, התינוק נולד. מתי מלאים אותו? בשבת. ויום שישי, נולד גם כן, ב5:10, מלאים אותו בשבת, סליחה, מוצאי שבת. מוצאי שבת, מלאים אותו ביום ראשון. לפי רבנו תם, שמרן פסק כמו רבנו תם, שמעו טוב, רס"א, אם כי יש סתירה בהלכות מילה, אבל כתבו ליישב שהעיקר כמו שכתוב בסימן רס"א, כמו רבנו תם. לפי רבנו תם, תינוק שנולד ב5:15, זה נולד בשבת. מתי מלאים אותו? בשבת הבאה. תשאלו את הרב אלבז, הוא עושה מילה כזו בשבת? חס ושלום. אנחנו עושים כמו הגאונים. איך זה? נגד מרן. הרי מרן פוסק כמו רבנו תם. איך עושים נגד מרן? זו מילה קדום. זמן הגאונים לפחות. מתי היו הגאונים? למעלה 100,000 שנים היו הגאונים, נכון? בזמן הגאונים ועוד לפניהם, ככה היו נוהגים, עושים כמו הגאונים, לא כמו רבנו תם. רואים שיש כמה דברים שעושים נגד מרן. מתי? שכל העם ישראל נוהג, והפוסקים הסכימו עם זה. מה שכותב שם במבוא, הוא כותב שם שיכול גדול הדור לשנות המנהג, להנהיג נגד השולחן ערוך. כן, מתי? תגידו לי, מה זה קיבלנו הוראות מרן? כל הגדולי העולם שכתבו קיבלנו הוראות מרן, אם זה הראשון לציון אדמת קודש, אם זה מרן בן חביב, אם זה החידה, אם זה מרן פלאצ'י, אם זה רב פעלים, הבאנו בספר, בעתיקי השמועה, למעלה מ-200 אחרונים, מדורו של מרן עד לפני 50 שנה, דור אחר דור, מכל העדות, תימנים, מרוקאים, פרסים, אנחנו לא עדתיים, הבאנו מכולם, שכולם כותבים, קיבלנו הוראות מרן. גם האשכנזים, פרי בגדים כותב, אין אצלי ספק שהשולחן ערוך התחבר על פי רוח הקודש. אותו דבר כותב,
הגדול רבי יהודה לייבשיץ, וכותב ופולטה. אומר, לית בר יידיש, שיחבר ספר כזה חיבור, בית יוסף, חוש המשפט, אבן העזר, כל התורה כולה, הכל בהירות, הכל... זה שני גדולים אשכנזים, גד דברי חיים מצאנז, לפני 200 שנה בערך היה. גד כאילו כותב דברים ברורים שאוכסים כמו שלחון ארוך, רק מקבות שהרמה חולק, אשכנזים עושים כמו דעת הרמה. הלאה וכי, עושים כמו שלחון ארוך. ואפילו אחי, אנחנו אומרים, בא החבר הזה, מחילה בכותב אותו, כותב גדול, יכול לשנות מנהגים ולעקור את השולחן ערוך. אז איפה קיבלנו רות מרן? איפה הלך הדבר הזה? כל דבר תגיד, אני גדול, אני לא חושב שהוא כותב את זה, או שהוא היה כבר חולה, אני לומד עליו זכות. יש שם הרבה הלכות תמויים, שאפשר להגיד כנראה שהוא כותב את זה, קשה מאוד. היום ראיתי, היום, טוב הלילה, לא היום, טוב הלילה ראיתי איזו הלכה שהוא כתב, דבר מאוד תמוע. אתם זוכרים, שבוע שעבר, ולפני שבועיים, הבאנו ריטב"א, מסכת חולין, קו"ו. מי שנתן ידיים, היא ברכה, כפי הדין, דעתו לאכול, קבצה, לחם. 54 לחם, גרם לחם. נאנס ולא יכול לאכול. אכל חמין הרבה, אכל כל מיני מאכלים, ולא יכול לאכול יותר. לכאורה זה בכלל למטלה. צריך לנוס את עצמו, לכריח את עצמו לאכול עוד קצת, שיהיה קבצה פת. לא צריך. והריטב"א, בשעה שהוא נטל ידיו, הוא חשב באמת, בשעה שהוא נטל ידיו, חשב באמת לאכול קבצה, אז ממילא זה לא נורא אם הוא לא אכל. הנוסח המלא פטרי. ככה הלכה למעשה. לא רק זה. אבל ישחי כותב שאכל כזית ולא יכול לאכול קבצה. ברן העיר עליו ישחי בהליכות העולם. מה זה כזית? בריטב"א, מי שהסתכל טוב בריטב"א סימן, חולין קו"ו, אפילו לא אכל בכלל, לא שהוא אכל כזית. ברך על נטילת ידיים, התחיל לאכול לחם כמה פורים, הוא עשה כמו אדמו"ר מטריסק, כשאמרתי לכם, שהיה אכל עין של דג, אחד לכמה פורים. רק כמה פורים, וזהו, לא יכול לאכול יותר. לא צריך להכריח את עצמו, לא כזית ולא קבצה, לא צריך. בשעה שנטל ידיו, דעתו היה לאכול. טוב, זה ריטב"א, זה מפורסם, הסכימו אותו הרבה אחרונים. באור לציון חלק A. אני לא יודע אם חכם בציון כתב את זה, אנחנו מאוד מכבדים את חכם בציון, מאוד מאוד. אבל ואנשי חצרו של חכם בציון העריכו את מרן, כמו שאנחנו מעריכים את חכם בציון. מעריכים, מבטלים אליו, יודעים את גדלותו, אבל תורה היא. עכשיו הוא כותב, תשמעו אותו, מי שאכל בשר, חלק, בית יוסף, הכל בסדר, כן? אחרי איזה שעתיים, שלוש, הוא לקח איזה שוקולד, טוויסט, ואיך על זה, שהכל נהיה בדור, או מזונות, מי זה מזונות? יש בזה אבל חלב, זה חלבי. אשתו אומרת לו, אה, זה חלבי. רק עכשיו אכלת את הבשר. ויש, בסדר, וברכתי שהכל נהיה דורו, או מזונות, ברכתי באחד דבר חלבי, יטעם או לא יטעם. כולם מדהים את הפסק של מרן, שיטעם קצת, שלא תהיה מכותו בכלל לבטלה. למה? כי ברכה לבטלה זה איסור דאורייתא. לחכות שש שעות במשא לחלב, זה דרבנן. לא תבשל גידי בחלב אמו, חולין קופחת, דרך בישול אסרה תורה. לא דרך בישול, זה רק דרבנן, שש שעות. ולכן יתאם קצת, לא אגיד כבר, זה טעים עצמי, אני אוכל את הכל, לא. רק מה שיתאם, תכון לברכה. מה חכם בציון? חולק. ולא, לא יתאם. יגיד ברוך השם ובואו, לא לבעי. מי שלומד תחם, שטחיות, יכול להגיד, הרב דעתו לטעום, חייב את זה דעתו לא לטעום, ומשיך הלאה. ככה, זו התורה שלנו, צריך לפלפל, צריך להביא את הנימוקים. תשמעו אותו מאמר חכם בציון. הוא טוען ששניהם דאורייתא, דברים המותרים, ואחרים נהגו בהם איסור, יש לדין כמו נדר, יש שולחן ערוך, יורד דעה, סימן רש י"ד, זה הלכות נדרים. מי שנהג דבר שלוש פעמים, אבי כנדר, ואם יש יבטל את זה, עובר על איסור דאורייתא. אנחנו נהגנו שלוש פעמים לחכות שש שעות? ודאי, כל אחד עושה חשבון. ואומר מצווה עד עכשיו כמה פעמים הוא נהג דבר כזה? מאות פעמים, נכון? אז המנהג הזה אצלנו שלוש פעמים. כתוב בשולחן ערוך, דינו כנדר. אם זה נדר, זה דאורייתא. הברכה לבטלה דאורייתא. לאכול תוך שש שעות, במקרה הזה, זה גם כן דאורייתא, אבל כנדר. אז מה, לא מעדיף את זה? שב אל תעשה. תגיד ברוך השם כמו מודה לבעד, ואל תתעם. הוא רק מדמה את זה לריטב"א. חכם בציון מביא את הריטב"א, שהריטב"א כותב, דעתי היה לטול ידיים ולברך לטלת ידיים ולאכול קבצה, לא בכלל למטלה, גם פה. אני ברכתי שקולנו לדברו, שוקולד חלבי. דעתי היה לאכול מזה. עכשיו אני רואה שאני לא יכול לאכול, אני תוך שש שעות, אין כאן בכלל למטלה. מדמה את זה לריטב"א. פלא פלאים, מה הפלא פה? יש לנו סוגיה
בסכת נדרים, בדף פא' עמוד ב'. והסוגיה שם במשמר, אני לא יכול להאריך, כבר הזמן הגיע, אבל מי שיקרא את הסוגיה, נדרים פא' עמוד ב', מבואר לידע שהאיסורים הוא דרבנן, דברים המותרים, ואחרים נגעו בהם איסור, זה איסור דרבנן. כך מפורש הראש שם, הראש נדרים פא' עמוד ב', כותב מפורש, אדם שקיבל על עצמו בנדר, או שנהג דבר שלוש פעמים, שאב כנדר, איסורו רק מדרבנן. פורש בראש. החמציון לא ראה את הראש הזה. או החמציון, או שהערוכים של הספר. סתם החמציון יודע את הראש הזה. את כל התורה ידע. אבל פורש מפורש הראש. כותב זה דרבנן. אז אם אני אתעם, אפילו שהוא נהג שלוש פעמי, למד 300 פעם נהג, זה דרבנן. ואילו בחל למטלה, זה דאורייתא. אבל מה, יעדיף שיעבור על עשו דאורייתא בחל למטלה, מאשר עשו דרבנן? נו, את זה לא ידע. וכן, מה אתה מדמה את זה להריד בה? הריד הוא מדבר, יש לי כאן מעשה נטילה. זה כותב את החילוק הזה, אז דחמד. לא על כאן, אבל משהו אחר אני מדמה את זה. יש לי מעשה של נטילה. המעשה נגמר, זהו, דעתי עדיין. דעתי לאכול קבצה. את התנאי הזה, לאכול קבצה, את התנאי הוא לא קיים. יש פה מעשה ויש פה תנאי, התנאי הוא לא קיים. נחז למחל מטלה, פה מה יש תנאי ומעשה? ובערך שקונד דבורה לא שקונד. יש פה תנאי ומעשה? ברכת, תתעה מיד. לכן, לא דומה בכלל להריד בה. פלא פלאים. מה אתה מדהים את זה להריד בה? דבר תמוע מאוד. יש חתם סופר כותב, מי שנהג לא לאכול אבקת חלב נוכרי, שלוש פעמים, אבה כנדר, ואבה דאורייתא. את זה לא ראה חכם בציון. מי הרואה את זה היה שמח, זה מסייע לדבריו. אבי כדאורייתא. הרב אבי עומר מביא את החתם סופר הזה. בגיליונות, בצד, הרב, שם הדפיסו את זה בסט החדש, שם בצד הרב מסיג על החתם סופר. נעלם לך הראש, ולא רק הראש, הרב הביא שם עוד כמה פוסקים, אני לא זוכר, הביא כמה אחרונים, שכל הקודמים שזה דרבנן. אדם לא אכל, אנחנו לא אוכלים אבקת חלב נוכרי, נכון? רובנו, אפילו שחזון איש כתב להתיר, לבושה מודרחי כתב להתיר, גדול משה פיינשטיין כתב להתיר, ציצל עזר כתב להתיר, שריד אש כתב להתיר, לבושה מודרחי כתבו להתיר, אפילו אנחנו מחמירים. כמו שכותב מנחת יצחק של הרב וייס, אנחנו מחמירים. גם הרן, מעולם הרב לא אכל משהו שיש בזה אבקת חלב. לא אכלנו. שלוש פעמים אדם נהג ככה, הביאו לו, הוא לא אכל את זה, אבי כנדר. ואז הוא מברך על שוקולד עם אבקת חלב. אמרו לו, זה אבקת חלב. יטעם או לא יטעם, לכאורה, זה דאורייתא, אבי כנדר. כך אומר החתם סופר. בכלל למטלה, גם כן דאורייתא, לפי הרמב״ם ושולחן ערוך. שניהם דאורייתא, תגיד ברוך שם. כך אומר החתם סופר, הרב מסיג עליו, מהראש. לא נכון, זה נהיה דרבנן. בפרט, אפשר לסמוך על מה שאומרים, התרת נדרים בערב ראש השנה וערב כיפור. כל מה שנהגנו, לא אמרנו בלי נדר, גם סמוך גם הדבר הזה, חזה צירוף. לכן, מה שכותב שם, צריך לבדוק, רבותיי, כל מה שכתוב שם, מרן כתב את אבי עומר בעצמו. לא נתן אף אחד לגעת. בכל אופן, עד החלקים האחרונים, י"א, הוא נפטר הרב, אבל בחיים חיותו, לא נתן אף אחד לגעת באבי עומר. לא מפתחות, גם המפתחות בספר הספר, אבי עומר, א', ב', ג', ד', כל הסרים, הכל אף כותב, היה אצלי, יש לי אצלי, כתביית של אבי עומר, נמצאים אצלי בכספת, במקום מוחמד, יש לי כתביית של אבי עומר, אף כותב בעצמו, כל המפתחות, אצל הרב יותר דברים כאלו, כל רז לא עניס לי, גם בספרות וגם בפוסקים, הנה פה, את הראש הזה, גם פה הסברה של מדמה את זה להריד בה, מה אתה מדמה את זה להריד בה? אדם, אמר תענית ציבור, ענינו. שליח ציבור התפלל, ואמר ענינו וחתם, עונה לעמו ישראל בעת צרה. התוספות, ברכות י' א', הם דנים בזה. לכאורה, אם הוא אכל אחרי שאמר ענינו, ברר למפרע שזה ברכה למטלה. מה ברכתי בחזרת השעת? שליח ציבור, ברך ענינו, זה ברכה למטלה, גם בראש. ברכות שם, בדף י' א', והוא כותב ככה, לכאורה זה ברכה למטלה. אבל הם קודם שם שרוב הולכים אחרי החזקה. אדם אומר עלינו, דעתו נטענות, אחר כך ננס, קיבל סחחורת בשעה 10, 11, ואכל. זה לא נקרא שקרן בתפילתו. לא נקרא ברכה למטלה, וגם לא שקרן בתפילתו. בא אור לציון, וכמו ששם כתוב שהוא אמר עלינו, זה לא נקרא שקרן בתפילתו, בדבר גם פה. הוא מריח שכל הדבורה על אבקת חלב, או חלב בתוך שש שעות לבשר. מה אתה בכלל? מה הדמיון? כאן מדובר שליח ציבור שמוציא את הציבור ידי חובה, שליח ציבור, יש אחד, יש מהציבור שכן מתענים, וכן חזקה שמסתמה ומתענה. מה זה קשור לפה אצלנו? אדם שאכל בשר
תוך שש שעות ברך, מאכל חלבי, יתעם, מדמה את זה לזה, לתוספות וברכות י' ולהראש, מדמה בכלל. תראו, גם סברה, גם בכוח הסברה וגם בכוח הבקיאות. זה מרן היה. מרן היה לו גם כוח סברות, הנה שם אמרתי לכם כמה זרות, וגם בבקיאות, ידיעת התורה. לא נחנם, חכם בן ציון היה אוהב את הרב אהבת נפש, שהוא קיבל אירוע מוחי, חכם בן ציון. מרן, הייתי בבית, דברתי ליד אסה, נוצא לבקר את חכם בן ציון. הלכנו לבקר אותו, הוא היה ככה שוכב, כאבי שלא הופכים, מסכן. והאירוע המוחי הראשון שלו, לא יכול לדבר, התרגש מאוד שהוא ראה את הרב. הרב בכה, הייתי דמעות שיוצאים מהעיניים. נכנסנו אחר כך למעלית, אני רואה את הרב משיב לבכות, עוד, תפסיקים דמעות מהעיניים שלו. זו אהבה גדולה שהיה להם, אהבה והערכה גדולה מאוד. מי שאנחנו אומרים עליו קושיות, זה לא מה שאנחנו לא אוהבים אותו, לא מעריכים אותו, מה זה קשור? זה דקה של תורה, תורה בקרן זווית, כל הרוצים ייטול, לבוא וייטול, מותר. יש כאלה שלהם צמצום המוחין, או סילוק המוחין. הוא חולק עליו, והוא חולק עליו, מה זה קשור? חולק את דקה של תורה בתנאי, חולק עם שכל, כמו שאמרנו עכשיו. לכן, למסקנה, אדם שטעה וברך על מאכלי חלב, בין בשר לחלב לא חיכה שש שעות, יטעם קצת, שני זה דרבנן וזה דאורייתא, לא תהיה מחתו ברכה לבטלה. יהי רצון שזכותו של מרן, שהעמיד את הדת פה על תילה, כמה היה לו מאבקים בזמנו באמנות הראשית, לא היה לו קלים, קל. הרב זוכר את זה, הרב אלבז, הוא ליווה את הרב בתקופה ההיא, היה לרב מאבקים קשים מאוד עם אנשי המפד"ל שהיו בזמנו. מה שהיה למרן, גם לנו קרה. גם לנו היה מאבקים קשים מאוד. שאני דיברתי לפני כמה חודשים באדר, שבחורי ישיבות לא ילכו לצבא, לא יודעים תורה, שלא יתקלקלו בצבא. דיברתי דברים חריפים. אמרתי, לא יתנו לנו ללמוד, ניסה לסוח עוד שם. ככה אמרתי, נכון? ניסה לכל מיני קודם חוץ לארץ, כדי ללמוד תורה. היה עליי בגץ, רצו להדיח אותי. אמרו, אליו איך הוא גומר עוד כמה חודשים, תן לו לגמור, בלערך. אבל צריך לפחד מהם, רבותיי, לא תגור בפני איש. למדנו את זה במרן, מרן היה נאבק ברבנות, איזה מאבקים שלנו ברבנות, על כל מינוי של דיין, כל מינוי של רב עיר, איך שהרב היה נאבק. הבין את החשיבות של מינוי רבני ערים, מינוי הדיינים, אנחנו נלך בדרך של מרן. בזכותו של מרן נגן על כולנו, שנזכה כולנו לגאולה שלמה, נזכה לתחיית האמיתים, והמשך צדקנו ברבי אמנו, אמן ואמן. חלה שכבודו התעכב. כן, כן. איזה מקום בינה, שראה אדם מצא חוכמה ואדם יפיק תבונה, מה רב טובך אשר צפנת לראיך, פעלת לחוסים בך נגד בני אדם, מה יקר חסדיך אלוהים ובני אדם בצל כנפיך, יחסיון, ירוויון מדשן ביתך, ונחל עדנך תשכם טוב, שם משמן טוב, ויום המוות מיום היוולדו, סוף דבר הכל נשמע את האלוהים מראה, בית מצוותיו שמור, כי זה כל האדם, יעלזו חסידים בכבוד, ירנו על משכבותם מנוחה נכונה, בישיבה עליונה במעלות קדושים וטהורים כזוהר הרקיע, מהירים ומזהירים וחילוץ עצמים וכפרת אשמים, והרחקת פשע והרכבת והקרבת ישע וחמלה וחנינה מלפני שוכן בעונה, וחולקת הבאה לחיי עולם הבא, שם תהא מנת ומחיצת וישיבת נפש מורנו ורבנו מרן, זכה עם ישראל, מאיר את עם ישראל. המרוחה מורנו ורבנו מרן, רבנו עובדיה בן גורג'יה, ורבנו עובדיה יוסף בן גורג'יה, רוח אדוני תניחנו בגן עדן, תתפטר מן על מעדן כראות מעלה, מרד שם שמיה והראה, מלך מלכי המלכים ברחמיו, ילחם עליו ויחוס ויחמול עליו, מלך מלכי המלכים ברחמיו יסתירו בסתר כנפיו, בסתר אהלו יחזות בנו אמר לנו לבקר באכלו ולקץ ולקץ ימין יעמידהו מנחל אדניו ישקעו ויצרור וצרור חיים נשמתו וישים כבוד מנוחתו אדוני ונחלתו וילווה אליו השלום ועל משכבו יהיה שלום כדכתיב יבוא שלום ינוחו על משכבותם הולך לכחו הוא וכל בני ישראל שומעים בו בכלל רחם והסלחות וכן ירצון ונאמר אמן. מרן לא היה רוצה שיגידו אבל זה רק למרן אפשר להגיד את ההשכבה הזאת, רק למרן, בדור הזה בוודאי.
ודאי, כל טוב רבנו. תודה רבה, תודה רבה, על כל מילה, על כל מילה, הכל בנעימות והכל. זה הספר.